דיברתם גם פעם על אפשרות להתחבר יחד, לא? פוליטית לא. פוליטית אין פה, אין פה עניין, אני לא יודע מה ציפי החליטה, אז ראיתי שניסית לשאול אותה, אבל זה צריך לשאול אותה, לא אותי, יש עתיד הולכת בכוחה זה עם האנשים שלה, הרשימה פורסמה, מי האנשים ידוע לך. טוב, עכשיו... תראי, אולי תענה לי לשאלה, ציפי ליבני ויאיר לפיד מבחינתך היו צריכים לאחד כוחות? אני לא אענה לך על השאלה הזאת מסיבה אחת, מכיוון שאנחנו החלטנו שברשימה שלנו לא יהיו פוליטיקאים לשעבר. ואני חושב שאנחנו צריכים לעמוד בהבטחה הזאת לקהל הבוחרים הפוטנציאליים.